חפי באדר, זה מחר, זה היום פטירה של רבי גרשון מקיטוב. מי זה רבי גרשון מקיטוב? זה גיסו של הבעל שם טוב הקדוש. רבי גרשון מקיטוב היה מתמיד גדול בתורה. כבר בבחרותו הוא נמנה על חבורת הפרושים של העיירה ברוד, שהייתה ידועה העיירה הזאת בתור עיירה שהיא קדושה ותאורה. כשהוא היה צעיר כבר מינו אותו לדיין בבית הדין. של רבי משה, אב בית הדין של העיר קיטוב, הוא זכה להגיע למעלות גדולות בתורה ובעירה, והוא, כמו שאמרנו, היה גיסו של הבעל שם טוב הקדוש. אחותו הייתה אשתו של הבעל שם טוב הקדוש. תורתו של רבי גרשון מקיטוב מעידה עליו, ומחילופי מכתובים בינו לבין גדולי הדור, ניכרת הקדושה שלו והגדוש שלו בהשם יתברך, שהוא היה ממש כמו מלאך אלוקים קדוש. והיראה שלו קדמה לחוכמה שלו, מידת היושר, אמת, אהבה, יראת השם, היו חלק ממנו. את הערכה והאהבה הרבה של הנודע ביהודה, שהיה קודש קודשים לרבי גרשון, אפשר לראות מהמילים שפתחו את המכתבים שלו. כך הוא היה פונה לרבי גרשון מקיטוב. כבוד אהובי, ידיד נפשי וחביבי, אהוב למעלה ולמטה, הרבן המופלא והמופלג בתורה וחסידות, וזה רק מהמעט שבמעט שמתנו מתחילת המכתבים של הנודע ביהודה לרבי גרשון מקיטוב, שנבין מי זה רבי גרשון מקיטוב. כתבים מעטים נותרו מהתורה שלו, אבל הבעל שם טוב הקדוש היה נוהג לומר תורתו שחידש גיסו, שהפכו ליסודות החסידות. הבעל שם טוב הוציא מהתורה של גיסו והביא את זה לחסידות, ואחד מהם זה תיאור הדבקות שניתן להגיע מתי? דווקא בשעת התפילה. כמו שאמר הקדוש רבי גרשון לגיסו, הבעל שם טוב, כל זמן, מה זה להתפלל? שים לב מה הוא אמר. כל זמן שאתה יודע ומרגיש במציאות שלך, עדיין לא הגעת לתכלית של התפילה. רבי גרשון מסביר שבזמן תפילה אפשר להגיע לביטול חושים גמור, שאתה לא תרגיש פה בעולם הזה. כמו שהוא אמר, הוא מרגישים עין, מרגישים ממש כלום, אתה לא מרגיש, כתולע קטן הרוחש על הארץ. זה שיטתו של רבי גרשון. קשה לרצות להרגיש תולעת בזמן התפילה, אבל רבי גרשון השאיר גם דרך עבורנו. איך אפשר להרגיש ככה בתפילה? אז הוא אמר, אוצר עצום שתמון בשתי מילים נפלאות. איך אנחנו נרגיש את זה? על ידי שתי מילים, שאנחנו אומרים אותה לאורך כל התפילה, ברוך אתה. מה זה ברוך אתה? במהלך היום אנחנו מברכים לפחות 100 ברכות, נכון? לפחות 100 ברכות. אז אומר לנו רבי גרשון, אל תברך כי צריך לברך. כי חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. אל תיקח את המילה חייב, אלא תעצור לרגע ותבין שהאושר העצום, את האושר העצום שניתן לקבל מכל ברכה. אל תסתכל על זה בתור חובה, תסתכל על זה בתור דבר גדול, הברכה הזאת אתה מרוויח ממנה הרבה. כל ברכה שאתה מברך במהלך היום, היא יכולה לתת לך חוסן ולהיות מקור לחיזוק הלב וקבלת אמונה ושמחה. כל ברכה יכולה לשמש בשבילך עוגן לקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא, שייתן לך להרגיש ואני קרבת אלוקים לי טוב. זה המהות של הברכה, אתה מתקשר לקדוש ברוך הוא. בתורת הראשונים וגם בתורת החסידות מבארים לנו מה זה המילה הזאת ברוך, מה פירוש המילה ברוך, שזה בעצם אומר שהקדוש ברוך הוא זה המקור היחיד לכל הברכות. זה פירוש המילה ברוך, שמי מקור כל הברכות כולם? זה הקדוש ברוך הוא. מה זה המקור היחיד? מה פירוש המקור היחיד? אין שום כתובת אחרת שיכולה לעזור לך, אין עוד מלבדו, אין עוד מלבדו, אין אף אחד שיכול להביא לך את הברכות והישועות שאתה רוצה וחולם עליהם, רק אחד. יש כתובת אחד וזה הקדוש ברוך הוא, זה הברוך, זה המקור היחיד, כי רק הקדוש ברוך הוא מקור הברכה והשפע והחיות של הברואים כולם. וכל גורם אחר שנותן לך שפע זה רק שליח של מלך העולם, ואין לו מציאות או ממשות בפני עצמו, הוא שליח, הוא שליח של בורא עולם. אז זה המילה ברוך, נכון? זה המילה ברוך. אחרי ברוך, מה בדרך כלל אומרים? אתה. מה זה אתה? אתה זה בלשון נוכח. כשאני אומר לך אתה, אתה נמצא מולי. אז אני אומר לקדוש ברוך הוא, ברוך אתה. הוא נוכח מולי. קדוש ברוך הוא נמצא איתך ונוכח בכל רגע ורגע ממש. תראה מה אנחנו אומרים, ברוך אתה. קדוש ברוך הוא פה. קדוש ברוך הוא נוכח. כך אמר החפץ חיים, שהמילה אתה היא מורה על יחסי קרובה וקרבה חזקים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. הרי למי אנחנו אומרים את המילה אתה? לקדוש ברוך הוא, ברוך אתה, השם, יחסי קרבה. רק מי שרואה, שומע ומאזין לך ברגע זה ממש, זה מי זה? זה הקדוש ברוך הוא. מי שאתה יודע בוודאות שהוא נוכח ונמצא איתך, עד שאתה חש ומרגיש את המציאות האמיתית, ואתה רואה לנגד עיניך, שיביתי השם לנגדי תמיד. זה צריך להיות השאיפה של החיים שלך. המילה אתה זה נוכחות תמידית
שהיא שומרת, חובקת, מגינה עליך בכל רגע ורגע, בכל מקום ומקום, ובכל מצב ומצב שאתה נמצא, אתה זוכה להגיד ברוך אתה, הקדוש ברוך הוא איתך, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. במהלך היום אתה מברך הרבה ברכות שיכולות להיות כמו תזכורת מידית עבורך, שהיא תיתן לך חיזוק באמונת הייחוד, ייחוד ואחדות השם הפשוט. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ומה התוצאות? זה ייתן לך חיזוק בלב, ייתן לך חוסן, ייתן לך כוח, והכוח הזה יכניס לחיים שלך רגיעות ושלווה ואושר ושמחה, יוריד ממך את המתחים, יוריד ממך את הלחץ, את האוצר היומיומי החשוב והיקר הזה, ישיר לנו רבי גרשון מכיתוב, והוא אומר, כל מה שאמרנו כרגע נמצא בשני תיבות, שני מילים, ברוך אתה, ברוך אתה. במהלך היום יש לך תזכורת גבוהה שהיא החיים והחיות האמיתית שלך. זה אי של שפיות בחיים. הברכות זה אי של שפיות. כל פעם שאתה אומר ברוך, אתה מתחבר למקור הברכות והשפע, ואתה, אתה מבין שהקדוש ברוך הוא פה נמצא איתך. אז זאת אומרת שהמאה הברכות זה לא חובה. הדרבה זה זכות לברך אותם. זה זכות לברך אותם. ככה אתה לא תתבלבל במהלך היום ולא העתיד, אתה לא תתיבהל, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. בעולם הכללי ובחיי היום יום יש הרבה הפתעות, שינויים, תהפוכות, שיכולים להיות מבלבלים והרבה פעמים יכולים להפיל אותך, מבחינה גשמית, מבחינה רוחנית, ואת ההכרה במציאות. עכשיו תראה את המשך הברכה, למדנו מה זה ברוך אתה, עכשיו אלוקנו מלך העולם. מה זה אלוקנו מלך העולם? האלוקים שלנו זה המלך היחיד של כל העולם, והוא היחיד שקובע ומשפיע על כל מהלך שנעשה בעולם, ואין עוד מלבדו. פוטין החליט להיכנס לאוקראינה ולהזיז כוחות ותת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 ת
השם יתברך. אם אתה תשקיע קצת מחשבה בברכה שאתה ממילא מברך, אתה תוכל להרגיש את נוכחות השם התמידית איתך, והיא תביא לך יציבות ועוגן בחיים, והיא תהווה תזכורת שהקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה אותך בכל רגע ממש. הוא משגיח, הוא שומר, הוא מגן עליך. וכל זה נמצא בברכה, במילים של הברכה. וזה יעזור לך לחזק ולבסס את האמונה והביטחון מתוך שמחה, שלווה ורוגע. וממילא, אתה תדע מראש, שהקדוש ברוך הוא לא מבקש שתתמודד לבד עם האתגרים והקשיים שיש לך במהלך היום ובמהלך החיים. למה? תדע לך, יש שותף שתמיד נוכח, שתמיד הוא נמצא איתך. עובדה, אתה אומר, ברוך אתה, הקדוש ברוך הוא פה, הקדוש ברוך הוא איתך, כי לא יטוש השם עמו. וככה, בזמן הניסיון, אתה תוכל לבחור נכון ולעמוד בכל אתגר. מהדברים האלה של רבי גרשון מקיטוב, רואים את רחמי וחסדי השם, שהוא ציווה אותנו לברך 100 ברכות בכל יום, שמסוגלות להביא לך עונג ותענוג שאין דומה לו. קשר, דבקות, דבקות וחיבור עצום, גדול וקדוש לקדוש ברוך הוא. זה לא חובה, זה זכות. התענוג הזה מקשר אותך למקור השפע והברכות, זה הקדוש ברוך הוא. חיבור והדבקות לקדוש ברוך הוא, וזה העונג האמיתי של האדם, ואותו ניתן לקבל במהלך היום בקביעות על ידי מה? השקעה של מה? לא כסף. 10 שניות של מחשבה. בכל רגע ורגע שאתה מברך. ברוך, מקור הברכות והשפע, אתה, קדוש ברוך הוא נמצא פה. אלוקנו מלך העולם, אתה הוא מלך העולם. תשקיע עוד כמה שניות. אנשים מחפשים סגולות ועניינים. הנה הדברים הפשוטים, שהם גם לא עולים כסף. אם אתה תצליח לברך, ביום אתה מברך יותר מ-100 ברכות. גם אם תיקח 10%, תצליח לברך 10 ברכות ביום בכוונה, אתה גמרנו, אתה יוצא מגדר המציאות הטבעית, ואתה עולה למציאות של מעל הטבע. וואו. כי המודעות התמידית מחזקת בלבך את האמונה ואת הידיעה שיש עליך בכל רגע ורגע השגחה פרטית מדויקת ונפלאה במהלך היום. גם אם לא תעשה את זה ב-100 ברכות, תעשה את זה ב3 ברכות ביום, אתה תזכה, אתה תזכה, זה לא חובה, זה זכות. ומי שמרגיש את מציאות השם כאתה, ברוך אתה, שהיא נמצאת איתו כאן והיא נוכחת, אז הוא, מה הוא עושה בעצם? הוא מעלה את עצמו מעל הטבע. והקדוש ברוך הוא לא מוסר אותו ביד הטבע. אם אתה מעלה את עצמך מעל הטבע, הקדוש ברוך הוא לא ימסור את עצמך, בידי הטבע, ואז למה אתה תזכה? אתה תזכה לראות ניסים וישועות בדרך מופלאה, שלא ניתן להסביר אותה בדרך הגיונית או טבעית. ואם נחזור לתחילת הדברים של רבי גרשון מקיטוב, שהוא אמר שבזמן התפילה ניתן להגיע למה? לביטול החושים. וביטול החושים מצריך להרגיש קצת מה? התבטלות וענווה. וסוד הדבר הוא שאתה לא ישות ומציאות נפרדת מהקדוש ברוך הוא. אתה חלק אלוקה ממעל. יש חלק אלוקי שהוא לא מתבטא לעולם. אם אתה חלק מהקדוש ברוך הוא, אז גם אם יש עין, אבל אם אני חלק מהקדוש ברוך הוא, אז יש חלק שלא מתבטא לעולם. ולכן מה יוצא? שהקדוש ברוך הוא תמיד נמצא איתך. למה? כי אתה חלק ממנו. תבין, ככה אומר רבי גרשון מקיטוב. איפה אתה רואה את זה? בברכה.
הקדוש ברוך הוא לא מבקש שתגיע לדרגות של קדושי עליון, כמו רבי גרשון והבעל שם טוב הקדוש, הוא רק מבקש שתתקדם לכיוון שלו בעוד מילימטר, בעוד סנטימטר קטן. ואיך אתה תעשה את זה? על ידי השקעה של כמה שניות בודדות בברכה. ואפשר לעשות את זה. אפשר לעשות את זה בקלות. תתמקד. עכשיו אתה מברך, תתמקד. כשאתה מבין שברוך, זה הברכה הזאת, היא באה ממלך העולם, המלך היחיד של כל העולם כולו, אתה מחזיר לקדוש ברוך הוא את הכתר של המלוכה, ואתה אומר, מי מלך העולם? קדוש ברוך הוא מלך העולם. כשאתה מכוון בברכה, אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא. וכל ברכה כזאת, מה היא עושה? היא מקדמת את ביאת המשיח והגאולה השלמה. ואז נזכה לכבוד שמך, עיקר איתנו. נזכה לדבר הזה, כי יכירו וידעו כל יושבי תבל. וכולם יקבלו את עול מלכותו של מלך העולם. והיה השם למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז זה מחר, זה יום ההילולה. של חפהי באדר, יום ההילולה של רבי גרשן מכיתוב, ותראה איזה אוצר נפלא, איזה צוואה נפלאה הוא השאיר לנו. עכשיו שהיום אנחנו בעזרת השם נתחיל לברך את הברכות, אז אנחנו נשתדל לכוון עוד כמה שניות בברכה, ואנחנו נזכה בעזרת השם גם לגאולה פרטית, וגם לגאולה כללית של כל עם ישראל בעזרת השם.